צריכים היום אני כאן בפורטנייט ועכשיו אני הולך לשחק. בואו נראה מה אני משחק היום. יש לי, אני פשוט לא יודע מה עשיתי. אבל אתם יודעים שיש לי מפת קריאייטיב קצת גרועה, אני עשיתי סתם בניות. היום אני משחק בסקואדים. אז זה באמת יש לי את הפאטל פאס, באמת היום אני לא כנראה כאן יותר טוב. אני פה בעונה 6. מה זה, יש לי פה חברים? רגע אף אחד. רציתי שמישהו יישאר אותי. אבל שנחות צחיק. פשוט כזה צמוד היום. נראו! אני אחלה. אני בוא עשיתי את זה במהירות וזה היה כזה קל. איך עשיתי את זה? מה אני נגר? טוב, אני לא יודע כמה אני אקח לי. מה? 8 שעות? מה זה? הנה, עכשיו אני צריך במשחק. הבנתם? לא יודעת כמה זה משחק. אף אחד יודע שהיום זו פעם ראשונה שמעלה סרטון על יוטיוב. זה באמת נכון. כמה יורים בי כבר, באמת. מה זה, מי זה? מה זה התקלה הזאת? לא יודע מה זה, פשוט תסבירו לי בתגובות, אני לא מבין מה זה הדבר הזה. עוד כמה שניות אנחנו הולכים למשחק. נשבע שאני הולך להפסיד. אתם יודעים שאני הפעם לא ניצחתי בעונה הזאת? זה כזה קשה. ניצחתי בעונה 4, 5. מה זה טוב? באמת שניצחתי בעונה 5. הספקתי גם בעונה 4, בעונה 5. אתם יודעים שניצחתי בעונה 4 בלי להרוג אף אחד? זה באמת קרה לי! זה באג מטורף איך לנצח, באמת. זה הבאג הכי מטורף שהיה לי בחיים, נשבע. זה קרה לי בעונה 4 שניסיתי לעשות את זה, ובול, הצלחתי. לא מצליח. מה? מה זה? איך הצגתי את זה? אני בשוק שהצגתי את זה. Woo!
חריגה הייתה לי. יש רק שבע חיים, מילוי חמוץ. הפעם אני לא יודע. חייבת חמוד פה.